שלום, שמי דניאל ארנבי, אני בן 29, את לימודי התואר הראשון בהנדסת פלסטיקה סיימתי בקיץ האחרון. הגעתי למחלקה הנדסת פלסטיקה מכיוון שחיפשתי ללמוד משהו שונה מתחומי הנדסה המסורתיים. והגעתי ליום הפתוח בשנקר, ובאמת התחום של פולימר ופלסטיקה נראה לי כתחום מעניין, שמתפרס על מגוון רחב של נושאים ושניתן להתפתח דרכו. כיום בראייה לאחור אני שמח שבחרתי במסלול הלימודים הזה. נחשפתי לעולם מרתק של חומרים בעלי אפשרויות אינסופיות. הלימודים במחלקה הקנו לי ידע נרחב, תיאורטי ופרקטי בכל הקשור לעולם הפלסטיקה, הן בפן ההנדסי והן בפן של החומרים עצמם. כמו כן, במהלך הלימודים רכשתי כלים רבים המאפשרים התמודדות עם האתגרים העומדים בתעשיית הפלסטיקה. באופן כללי, אני יכול להגיד שהלימודים במחלקה אינם קלים ושנדרש להשקיע הרבה זמן ומאמץ כדי להצליח. בזכות המרצים בשנקר והדלת הפתוחה והיחס החם בפרט של המרצים במחלקה הנדסת פלסטיקה אפשר לי לעבור את תקופת הלימודים בצורה הטובה ביותר. באופן כללי אני יכול להגיד שהאווירה בשנקר היא מאוד נחמדה ומאוד נהניתי בכל התקופה הזאת. כיום אני עוסק במחלקה במספר פרויקטים מחקריים ובין היתר עוסק בהוראת סטודנטים לתואר ראשון בקורס מעבדות לתהליכי עיבוד. בסוף השנה האקדמית אני עתיד לנסוע לארצות הברית ללימודי דוקטורט בהנדסת פלסטיקה באוניברסיטת יומס לואל במסגרת שיתוף הפעולה שקיים בין שנקר לאוניברסיטה הזאת.